לכם. אביעד הולמן הוא מאמן להתפתחות אישית, הוא מרצה, הוא מאמן כושר מוסמך ומומחה לפיתוח הגוף, מוסמך לתזונת ספורט ומומחה בשינוי התנהגותי. סופרמן. רגע, בוא תעשה לנו סדר. סופרמן, יש פה סופרמן. סדר, איך אפשר למצוא את הדרך הנכונה לתזונה בריאה וכושר. נכון. קודם כל, אני לא סופרמן, אני בן אדם רגיל לחלוטין. אתה נראה קצת. תודה רבה לך, גם אתה. אני מלווה אנשים בתהליכים של ירידה במשקל, זה נכון, אבל אני מביא את זה דרך אימון קואוצ'ינג, אימון התפתחותי, אימון לשינוי של דפוסים והרגלים. למעשה אני יושב בשלושה כובעים, תחת שלושה כובעים, מאמן כושר, בוגר קורס תזונת ספורט, אז ליווי תזונתי, וקואוצ'ינג. מבחינת אוכל, זה החלק הכי קל. המתאמנים שלי ואני אוכלים מה שאנחנו רוצים. אני רוצה. זה ממש קל. כל עוד אתה מודד ואתה שוקל ואתה יודע מה נכנס לך לגוף, אין לי שום בעיה שתאכל גם פיצה כל יום. פיצה, המבורגר, צ'יפס. הדלקת אותנו עכשיו. נכון, זה החלק הכיף. ואם אתה לא שוקל? כשאת עובדת, את רוצה לדעת בדיוק מה נכנס לך לחשבון בנק. את לא רוצה שהמחלקת שכר... לא מוציאה סתם. תגיד לך, בערך עבדת ככה, זה כמה בערך את צריכה לקבל. את רוצה לקבל את מה שמגיע לך, וככה גם הגוף צריך להכניס את מה שאמורים להכניס. זה החלק הכיפי. החלק הלא כיפי? כיפי. תכף נגיע לזה, לא, הכל כיפי. החלק של האימונים, האמת שזה גם כיפי. תראה, אפשר לרדת במשקל גם מבלי להתאמן. זה לא משהו שהוא הכרח, אבל בשביל אורח חיים בריא ובשביל well-being נכון, אנחנו צריכים גם להתאמן. כל מתאמן אצלי מקבל תוכנית, זה דרך אפליקציה, לפי היכולות שלו, לפי המסוגלות שלו, לפי כמה שהוא רוצה גם, וככה מתחילים תהליך. הפן המעניין זה הכובע של האימון המנטלי. מה זה הליווי המנטלי הזה? אנשים באים אליי בשביל לרדת במשקל, והם יוצאים או עם עבודה חדשה, או עם קידום בעבודה, או עם מערכת יחסים חדשה, או שיפור מערכות יחסים עם המשפחה שלהם. אולטימט, אתה גם נותן להם זוגיות, גם פרנסה, גם רזון, גם בריאות. נכון. ממש אוהב את זה. בסוף, בשביל לרדת במשקל, זה לא רק לאכול ולהתאמן, כי זה חלק מאוד קטן מהיום. יש לנו לחצים, יש לנו זוגיות, יש לנו עבודה. נכון, יש לנו לחצים מכל מיני כיוונים. המון פעמים אנשים לא יודעים איך להתמודד איתם. ברגע שאנחנו מבינים מאיפה אנחנו יוצאים, למה אנחנו עושים את הדברים, אם יש לנו יעד מוגדר, תכל'ס, זמן, מקום, מתי אני רוצה להיות ומה אני רוצה להיות, וגם כלים פרקטיים לאיך להעלות את הביטחון העצמי, איך להתמודד עם כל אירוע, כל בלטם, כל מריבה. בן האדם יכול גם לרדת במשקל בקלות ובהנאה, וגם לשפר את כל איכות. מה זה הליווי המשלים? אתה רץ איתו בדרך ואתה משלים לי לו ככה, בוא נאמר, מה עם משתנה? אז לא, הליווי שלי הוא כולו קואוצ'ינג. מההתחלה אני כותב לכל מתאמן איך הוא צריך לאכול ואיך הוא צריך להתאמן, כמובן מבחינת אוכל מה שבא לו. יש את הפרוטוקולים שאני מאמין בהם, מה לאכול בערך, מתי ואיך, אבל הכל חופש שמה. תוכנית הליווי היא פגישות קואוצ'ינג נטו. זאת אומרת, יש שיעורי בית, ממפגש למפגש, זה כמו בניין שבונים אותו. אתם מפגשים גם בלי לעשות פעילות גופנית? חד משמעית. אחד ואחד סתם בבית קפה? בבית קפה, בזום, בבית, איפה שהם רוצים. לא עדיף לך לרוץ איתו גם ולדבר איתו כדי הריצה, כי אז הוא לא יכול לדבר. הוא רק מקשיב. אתה יכול לתת לו המון מידע. אני מאמין, זה נכון, זה נחמד. ככה עשו לי. יש אנשים שעושים את זה, אבל אני מאמין בלתת לבן אדם חכה ולא דגים. יש המון מאמנים שאני רואה שעומדים עם המתאמן שלהם, תעשה עוד סט, תעשה עוד חזרה, וזהו. פה זה נגמר, ואז הבן אדם הולך הביתה. אני מתייחס להביתה. מה קורה איתו בחיים? שם אתה נופל. אתה גם עושה הרצאות. נכון, חד משמעית. ספר לנו מה זה ההרצאות. אז אני מרצה על סיפור חיי, סיפור השראה, סיפור מוטיבציה. עברתי חיים לא קלים. אני מאומץ. שני ההורים המאמצים שלי נפטרו, כל אחד בגילו, והמון פעמים שקעתי לכל מיני מקומות לא טובים. מקומות של בדידות, מקומות של פחד, ולפני 5 שנים עשיתי איזושהי סדנה, ובה הבנתי שאני טוב עם אנשים, וככה התחלתי לעשות את מה שאני עושה. ואז אתה משלב את הכל. נכון, אני גם עובד... ואז יצא מתוק. חד משמעית. דווקא מהאתגרים ומהמקומות הקשים... צומחים. וזה מה שאני מלמד כל מתאמן שלי. אני גם מלווה את הצבא. יש קציני מודיעין בצה"ל שאני עובד איתם אחת לשבוע. כל מה שאני עושה עם המתאמנים שלי בפרטי, אני עושה איתם. איך להתנהל עם לחץ, איך להתנהל עם בלת"מים, איך... תחשוב, זה האנשים הכי חשובים בארץ שלנו. הם אלה שמוציאים את המבצעים, הם אלה הם חייבים להיות רגועים. וזה כבוד ועונג גדול בשבילי ללוות אותם. כל הכבוד. מדהים. שכנעת אותנו. מדהים. אתה באמת סופרמן, עכשיו אתה עוד יותר סופרמן. אתה ממש סופרמן, בדיוק. אביעד הולמן, תודה רבה, תודה שבאת אלינו. ניפרד מכל החברים.